לכולם, לי קוראים ליה. לי קוראים אנג'ל. לי קוראים טניה. ולי קוראים אלמה. ואנחנו הפורמולה. הלהקה בעצם נוצרה בזכות הסוכן שלנו רוברט, הוא חשב על הרעיון, הוא חיבר אותנו, אנחנו חברות גם מלפני, תמיד שרנו, הכרנו אחת השנייה וזה ממש חיבור משמיים. ומרוברט. כל אחת מכן היא כוכבת רשת עם עשרות אלפי, אם לא מאות אלפי עוקבים באינסטגרם. מה זה אומר להיות כוכבת רשת היום? כוכבת רשת זאת מישהי שיכולה לבטות את עצמה בעזרות הרשתות החברתיות, להגיד מה שהיא באמת חושבת, לעזור לאחרים. בעצם זה להיות מודל לחיקוי, לתת השראה לאנשים, להעביר מסרים מאוד חינוכיים כמובן ולא לעשות שטויות, וזה כוח רב וזה משהו מדהים, זה מתנה. איך אתן בוחרות את התכנים שאתן מעלות לרשת? חשוב לנו להביא את הצד שבאנו ולעשות את מה שאנחנו אוהבות לעשות. אני לא אעלה משהו שאני לא שלמה איתו. זאת אני, זה מפה שהגעתי ו... זה גם מה שאנשים הכי אוהבים לצפות, להיות אמיתי. החוסר שלמות הוא השלמות. יש קו אדום מבחינתכן? אם נגיד אני מדגמנת, אז עירום וכל הדברים האלה, לגמרי לא. זה לא משהו שאני מנסה כאילו למכור. תכנים שאני יודעת שהם לא חינוכיים בכלל, לא הייתי מעלה. מה התגובות הכי מוזרות שקיבלתן באינסטגרם? מישהו כתב לי, תרקדי לי ריקודי בטן. אני ממש אוהבת איך שהבטן שלך נראית. לי הציעו לשלם כסף על זה שאני אבוא עם מישהו למסעדה. לי ולטניה, מישהו שלח הודעה, same man, והוא אמר לי סרט או מסעדה, ולה הוא שלח עכשיו או בוואטסאפ, ועשינו לו טריק. אני עניתי לו על השאלה שהוא שאל אותה, והיא ענתה לו על השאלה שהוא שאל אותי. בום, נתפסת. פעם קיבלתי הודעה כזאת, את יכולה לשלוח לי את הרגליים שלך, צילום מסך של הרגליים. זוי. הייתן יוצאות עם מישהו שהתחיל איתכן באינסטגרם? אני ממש, ממש, ממש לא. זה שהתחיל איתי באינסטגרם, מתחיל עם עוד 101 בנות, אז למה שאני אתן לו את הכבוד? לא מגיע לו. יש לי עכשיו חבר שהכרתי דרך האינסטגרם. יכול לעבור יום שאתן לא תיכנסו לאינסטגרם? יום כיפור, נראה לי זה היום היחיד. אני באמת יכולה להיות שעתיים רצוף על האינסטגרם, פשוט ככה, כי זה הכי כיף לי בעולם, אני מכורה. אני בן אדם מאוד חנון, אז קורה לי שאני ארבה לו על אינסטגרם. אלמה היא ממש ילדת דילי, היא כאילו יש לה קטעים שהיא יודעת דברים רק יומיים אחרי, שבוע אחרי. איך זה הדינמיקה על הבמה? אנחנו עובדות הכי טוב כשאנחנו ביחד. באמת, כאילו, אם לא היה לי אותן, לא הייתי חושבת שהייתי מגיעה עד לכאן. בום. לדעתכן היום, אמן יכול לפרוץ ללא הרשת החברתית? הרשת, כאילו, אתה נמצא בתוך העניינים, אתה אין. שאתה לא, אתה אאוט.